אז איך בעצם בניתי את הדוח הזה שהוא נוסחתי והוא מטריציוני ומגיע מהדאטאבייס? אז נבנה אותו מההתחלה. נכנסים לאינסרט, לפאוור פיבוט. בפאוור פיבוט אני לא בוחרת שטח מסוים, אני בוחרת להביא את זה מ-external data source. במקרה הזה חיברתי את הדאטאבייס שלי לדאטאבייס של ה-ERP, ואני מביאה את הנתונים. מכאן מוצגים לי כל הטבלאות שיש לנו. אני הוספתי את ה-account description מצד שמאל, הוספתי ממטריצת הזמן את השנה ואת החודש. סליחה, את החודש כאן. את השנה אפשר לשים כאן בפילטר, ואת המספרים, את ה-amount, הבאתי מהטבלה הזאת. זהו, הטבלה שלנו מוכנה. יש לנו כאן את סוג ההוצאה, יש לנו כאן את השנה ויש לנו כאן את החודש. הדבר הנוסף שהוספתי כאן זה הסלייסר, סלייסר רגיל שבו בחרתי שנה, physical year, והנה הסלייסר שלי כאן. הסלייסר מסוג זמן שהוספתי הוא בתוך ה-insert timeline. זה הסלייסר שלנו בעצם. צריך לעמוד על הטבלת ציר כדי להוסיף אותו ושהוא יתקבל לנו מתוך מה שהוא מכיר, full date alternate key. וזאת הטבלה שלנו מסוג הזמן. אין לנו נתונים ל-2004, אם נלך אחורה יותר ליוני 2003, אז מיד נקבל כאן רק את יוני 2003. הדבר האחרון והכי חשוב שעשיתי כאן זה בעצם שנכנסתי ל-Analyze, All Up Tools, Convert to Formulas. זה מתאפשר ברגע שבנינו את הדוח מתוך ה-Power Pivot שהוא מתחבר למערכת ה-ERP. זאת אומרת, אם היינו מתחברים לדאטאבייס רגיל באקסל, לא היה מתאפשר לנו לעשות את זה. והנה הנתונים שלנו.